כשאנחנו מגיעים לשלב הזה של המשא ומתן, זה מגיע מתוך מקום שהוא יחסית מאוד מאוד שוויוני. אנחנו רוצים להשקיע בחברה, והחברה רוצה שאנחנו נשקיע בה, וזה לגשת לתוך המשא ומתן כזה, ממקום שהוא באמת מקום מאוזן. אז אני אוהב להסתכל על הבורד פק ועל המצגת שעשו בגיוס הקודם ובגיוס לפני כן, ולהגיד, טוב, זה מה שציפיתם שיקרה, זה מה שקרה, כמה ודאות יש במה שאתם אומרים. גם התחום שעובדים, כמה קשה זה להשיג את ההכנסות. האם ההכנסות לוקחות 6 חודשים כל חוזה או חודש כל חוזה? האם ה-ROI על חוזה הולך להיות תוך שנה או תוך שנתיים? נתונים כאלה עוזרים לי להבין אם אני הולך להציע לך הצעה שתדלל אותך ב-15% או ב-30%. כיוון שאנחנו משקיעים בחברות שהן יחסית מאוחרות, אנחנו מסתכלים על השוק הציבורי בתור היכולת שלנו להעריך את המכפיל של החברה. אז המכפיל הוא כרגע רלוונטי להכנסות של החברה, או להכנסות שיהיו לה בשנה הקרובה. אז אנחנו מסתכלים על פלח השוק ועל חברות דומות שנקראות קומפס, ואנחנו מנסים להעריך מה המכפיל הנכון לחברה היום, ומה יהיה המכפיל שלה בעת האקזיט, כדי לוודא שמבחינת הקרן אנחנו צופים פה החזרים מספיק טובים על אותה השקעה. אם יש פער מאוד גדול בין מה שהחברה רוצה לבין מה שאני חושבת שאו אנחנו כצוות חושבים שאפשר לשלם, אז או שלא נתחיל בתהליך, או שננסה לשכנע אותם, ואם לא נצליח אז נעזוב את התהליך. אבל לפעמים יש פער לא גדול. ואז נשאלת השאלה, לעשות את כל התהליך ובסוף להתמקח. יש כל מיני שיטות, זה מאוד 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 תלוי בדינמיקה של התהליך, ברמת התחרות. לפעמים השותף שמוביל את ההשקעה כן מאמין בשווי, והשותפים האחרים. אצלנו למשל החלטות הם יוננימוס, כל השותפים צריכים להסכים להשקעה. זה תהליך די מורכב, אבל הוא קריטי, הוא קריטי. כי יש משתנה אחד בעסקה שהוא לא משתנה, וזה השווי שנכנסת בו. ולכן אם נכנסת לחברה בשווי גבוה, החברה יכולה להיות מאוד מצליחה, אבל אולי לא בספיק בשביל שהתשואה שלך תהיה מעניינת. ואז מזה בעצם נגזרת אבלואציה, איזה סוג של מחיר נכון לחברה בזמן הנתון הזה שאנחנו מסתכלים עליה. ובדרך כלל זה איזשהו סוג של ריקוד. ואתה יודע איך זה בדרך כלל בחיים, כל אחד מרגיש שהוא קצת מפסיד ומתכנסים למשהו שכל הצדדים חיים איתו בשלום. אנחנו פחות מוטרדים מכמה אחוזים יהיה לנו בחברה, אנחנו יותר רוצים לראות יכולת החזר של ההשקעה שלנו, שתיגזר מיכולת החברה להיות חברה מצוינת, ומהיכולת שלה להראות צמיחה מהירה ומחירות מהירות לאורך הזמן.